ואנחנו מחברת מיליו. אנחנו מפתחים באמצע אפליקציה שנקראת אפליקציית קומפניאן. זו אפליקציה לשיתוף ידע בין-דורי, בין בני הנוער לבין בני הגיל השלישי. זה ארון שעליו התקנו מנגנון חשמלי, שהוא מיועד לאנשים מבוגרים ובעלי מוגבלויות, להנגיש להם את המדפים שיגיעו ישר אליהם לפי צורכיהם. WeAR זה תוכנת למידה חדשנית שהיא מורכבת בתוך המשקפי VR, שהתלמיד שם על הפנים כמו שאנחנו רואים פה והוא נמצא בשיעור. When the door is locked, the keyword turn red, as you can see. When it's unlocked, it will turn green. Unistream זה באמת במיוחד בשבילנו, במרכז שלנו, של צפת, שאני יכולה להגיד שכולנו מרגישים אווירה משפחתית מטורפת. הרבה מאיתנו מקנים את זה באמת הבית השני שלנו. הוא נותן כל כך הרבה כלים, פותח לך עולם חדש. Unistream helped me a lot with my personality. I became more social, more confident. I'm not scared to talk in English. היא נתנה לי הזדמנות לממש באמת את הרעיונות שלי. ונתנה לי הזדמנות להשתלב בתוך העולם העסקים, פיתחתי פה קשרים מטורפים. יוניסטרים בשבילי זה פני העתיד של מדינת ישראל. אני חושב שיוניסטרים זאת העמותה שיכולה להצעיד את הפריפריה למרכז ואת ישראל לקדמת הבמה העולמית. בשבילי להיות פה היום ולפגוש את העתיד. יש פה נוער מדהים, נערים ונערות שעוברים תהליך שהוא מעבר רק ליצירת סטארט-אפ ולהסתכל על טכנולוגיה או בעיה ופתרון. היכולת לתת לבני נוער כנפיים, לאפשר להם לחשוב מחוץ לקופסה, להמציא את עצמם מחדש, לעבוד בעבודת צוות ויזמות מכילה את כל הדברים האלה ביחד, זה משהו שתורם להם המון בטווח הקצר וגם בחיים עצמם. והדגש שיש על נערים ונערות שהם לאו דווקא ממרכז הארץ, אלא מהפריפריה הגיאוגרפית והחברתית, הוא קריטי. כי לנו בתעשיית ההייטק בסוף, האנשים שאנחנו צריכים, זה בדיוק הנערים והנערות האלו. זה אירוע שמרכזו זה אתם, בני הנוער, בנות הנוער. אני מאחל לכולכם הצלחה. בני הנוער שלנו, אתם מגיעים מכל חלקי הפסיפס הישראלי, מהצפון ומהדרום, מהחברה הערבית והיהודית, חילונים ודתיים, עם סיפורי חיים שמעמידים את האופי והבגרות שלכם במבחן שלא נגמר. ובתוך כל זה, צמיחה, ביטחון, למידה, חברות, ניצוצות בעיניים. To be here today to welcome all of you to this wonderful Unistream event. We are part of the Orden family and we are sponsoring the competition. Young people in Israel are so enthusiastic and are being mentored to learn about business skills. They develop them and they develop community. המקום הראשון בקטגוריית סטארט-אפ נאו, מועמדים להגיע לרשות החדשנות בקרוב, לגידו! כשהייתי בגיל שלכם, לא היה לי את האומץ, לא היה לי את התעוזה, לא היה לי את היצירתיות, אפילו להתקרב לעשות משהו דומה למה שעשיתם היום. זה מדהים וזה מטורף. תזכרו כמאמר סטיב ג'ובס שמי שיש לו משהו מלהיב שגם אכפת לו ממנו לא צריך לדחוף אותו, החזון מושך אותו.